אני לא רוצה להתרברב, אבל אני וחנה סנש היינו BFF. הכרנו באמצע צניחה, והיא אמרה לי, תביא גפרור. אז אמרתי לה, חנה, גרמני. מאז היא כבר לא כיפית. פעם היה לי חתול פחדן, הוא פחד מהכל. הייתי קמה מהספה, הוא היה בורח. הייתי מפילה כפית, הוא היה בורח. הייתי זורקת עליו גרזן, היה בורח. פגשתי פרפר, אז הוא אמר לי, אני מאוהב, יש לי אנשים בבטן. אמרתי לו, אני לא יודעת אם אתה יודע את זה, אבל אתה עומד למות. אז תזיין אותה. כשמישהו שאני לא מכירה מחייך אליי ברחוב, אז אני כל כך מתביישת, אני לא יודעת מה עשיתי. אתמול הייתי ברחוב, וראיתי אישה עם עגלה, והיה ילד בתוך העגלה, והוא עושה לי שלם! אמרתי לו, סליחה, אנחנו מכירים? ממש מוכר לי. זה סיפור אמיתי. לפני הרבה שנים אני הייתי מאוד חולה. הייתי 9 חודשים בבית חולים. וכשיצאתי, אני הרגשתי כמו סופרוומן. הרגשתי כל יכול, שאני יכולה לעשות מה שאני רק רוצה. והכל יהיה בסדר. אז איך שיצאתי מהבית חולים, באתי לסבתא שלי, דפקתי לה אגרוף בפרצוף. הכל היה בסדר. ראיתי 2 ילדים ברחוב, צופחים אחד על השני, עם דמעות בעיניים, אתה אפרסק! לא, אתה אפרסק! זה היה נורא מוזר, כי הם לא היו אפרסקים. האחיין שלי בן 5 ניצח אותי בשחמט. אבל אחרי זה ניצחתי אותו בקארטה. ידעתי לו מה זה. כשאני רואה אנשים נכים ברחוב, אני לא רוצה לתת להם להרגיש מוזר, אז אני לא מסתכלת הצידה, אני פשוט בוהה בהם. פעם בניו יורק נתקעתי עם קושי בתוך מעלית. אז הסתכלנו ככה למעלה, הסתכלנו על הכפתורים, והוא עושה לי, Do not worry, I will rape you. אם אני מדברת עם מישהו והוא מפהק, אני אוהבת לדמיין אותו עובר טיפול שיניים. בשנת 1928. אני נורא אוהבת אנשים זקנים כי הם מריחים כמו צבע טרי. כאילו לא בדיוק צבע טרי, יותר כמו מוות. Am I right, ladies? רוצים לשמוע חיקוי של אמריקאית שבדיוק אכלה אבטיח לא טוב? Oh my god. This watermelon's retarded. בואו אחריי.
למה עישנתי את השחטה הזו? סתם, זה משחק צחוקים. אתם יודעים? הכרתי פדופיל. אבל אל תדאגו. זה היה ממש מזמן. כשהייתי קטנה. אנשים הם כמו בלונים. אם דוקרים אותם, הם מתים. ב-29 לאפריל 1945 היטלר ואווה בראון התחתנו. יום למחרת הם התאבדו. איזה רומנטי. כל הרקדניות הן אנורקסיות, אבל לא כל האנורקסיות הן רקדניות. לפעמים כשאני עוצמת עיניים, אני לא רואה. שינה זה כמו מוות, רק כשאתה מתעורר, אף אחד לא מופתע. קרין, את ערה? סתם נמנמתי. אני לא אוהבת לעשות בדיחות גזעניות, כי אני לא רוצה להעליב את כל הכושים האלה מרוסיה. כשהייתי קטנה, חזרתי מבית ספר יום אחד, והייתי בטוחה שאני לבד בבית, אבל אז שמעתי משהו מוזר מהחדר של ההורים שלי. אז הלכתי והלכתי והלכתי, ואז פתחתי את הדלת ומצאתי אותם מתגרשים. הייתה תקופה שהייתי מאוד קרובה להצלחה. ואחרי זה נפלתי לפימו. באמת, נפלתי לתוך גוש ענק של פימו. נפלתי לפימו ולקוקאין. אולי בעצם לא נפלתי לתוך גוש ענק של פימו. אולי פשוט עשיתי הרבה קוקאין. אני אספר לכם סיפור אחרון. אתמול ראיתי ראיון בטלוויזיה. ראיינו איש בן 126 ושאלו אותו, תגיד, מה הסוד שלך? אז הוא אמר, תודה רבה